חברים, היום אנחנו רוצים להציג בפניכם פתרונות משלימים לארונות תקשורת. פתרונות שהם פשוטים, אבל עושים לנו את החיים הרבה הרבה יותר קלים. כל זה מבית המותג בוסטרקמון. אביב, בוא תסביר לנו במה מדובר. אהלן, אז כן, אנחנו מציגים בפניכם היום 5 פתרונות חדשים מבית בוסטרקמון. פאנל שערות שמתחבר לחלק העליון או התחתון של ארון התקשורת. הוא מאפשר כניסה מסודרת וקלה ומונע חדירת אבק. הפאנלים מגיעים בצבע אפור. מגיעים גם בצבע שחור. מסתור ומארגן קבלים שיכול להתחבר לחלק הקדמי בארון ולהסתיר את שרשור הקבלים, או לחלקו האחורי של הארון ובעצם לסדר את הקבילה ולהגן עליה. כל זה מגיע עם סט של אום כלובים. תאורת לב מיידת. תאורה לארון תקשורת הכוללת חיישן קרבה עם אפשרות לאון אוף קבוע. הפתרון כולל מגנט עוצמתי שמאפשר להצמידו לארון או לנייד אותו בין ארונות. מגיע בשני גדלים. אביב, הגיעו ארונות אפורים? אכן כן, ובמספר גדלים ועומקים. שימו לב שמגיע עם גב פריק ומדפים בעומקים שונים. אז מה היה לנו פה חברים? פאנל שערות, היה לנו מארגן קבלים, הייתה לנו תאורת לד חכמה לארונות, היו לנו ארונות אפורים, מדפים אפורים עם גב פריק, והכל מבית המותג בוסטרקמון. תזכרו.